אחיזה גבוהה, פנים לכיוון ההתקדמות, זאת ליטל. אנחנו מלמדים את אין לי דבר של הראל מויאל. ברגל ימין שני בני הזוג, שני צעדים לפנים, אחת ושתיים, וסובב את הבת בשלושה צעדים. בסוף הסיבוב ציר על רגל ימין, שנינו פונים החוצה, היד שמאל בגובה החזה, יד ימין של הבת, אוחזת את כתף הבן, ואנחנו עושים כפיפה לפנים בשמאל, וצעדה תימנית לאחור. נגיעה בימין פותחים, נגיעה סוגרים, ואז צעדה תימנית. בימין פותחים, סוגרים, צעדה תימנית והיא פונה. להתחלה, שלוש, ארבע, שמאל, חזור, צעדה, נגיעות, פתח, שתיים, אחת, אנחנו עם הגב למרכז, וחוזרים חזרה, בסוף הפעם השנייה קטע מעבר, צעדה תימנית בימין, משקל והיא פונה אל מול הבן, אנחנו עוברים לפזמון, כל אחד לימין שלו, אני יוצא והבת נכנסת עם כתף ימין, עלייה, צעדה תימנית בשמאל ובשני צעדים אנחנו פונים חצי סיבוב, אחד אל השני שוב, עלייה עם ידיים פתוחות, צעדה תימנית ובשני צעדים פונים, מכאן יד שמאל ביד שמאל, משקל משקל, מחליפים מקום בשלוש ועל הקו אני שמאלה וגם היא בשלושה צעדים מסתובבים ובשני סיכולים חוזרים אחד אל השני, בדיוק אותו דבר הפוך, אני מתחיל פנים מהבת החוצה, עלייה, צעדה תימנית חצי סיבוב, אחת שתיים, עלייה, צעדה תימנית חצי סיבוב, אחת שתיים, על הקו אנחנו מחליפים מקום ושלושה צעדים סיבוב לבד, אחת ושתיים, ומכאן אנחנו מסיימים בקטע מעבר שוב בחלק השני, הציד השתיים שלוש נפרדים, חוזרים שלושה צעדים, יד ימין על הכתף, מסתובבים ביחד שלוש ארבע והיא פונה להתחלה. אין לי דבר, בבקשה. שרו תמיד בחוץ, גדעו אושרי, טיפסו, עלו למעלה. זה לא נותן מנוח, האם יהיה בי כוח? אין לי דבר, אין לי, אין לי דבר, מלבד אהבתנו. תביא